היי, לקראת השנה החדשה שבפתח אני מזמינה אתכם לחשוב שאתם עוברים דירה מהשנה הקודמת לשנה הבאה עלינו לטובה, בעזרת 4 צעדים פשוטים. שמי שונמית דרעי, אני יועצת זוגית ומשפחה, פסיכותרפיסטית ומנחת סדנאות. צעד ראשון, מה הייתם בוחרים לקחת מהשנה הקודמת ולהעביר אתכם לשנה החדשה בלי לשנות? משהו שאתם אוהבים את זה, רוצים את זה ומעבירים את זה as is. צעד שני, מה הייתם בוחרים להשאיר מהשנה הקודמת? להשאיר מאחור, אין לכם מה לעשות עם זה, אין בכך שום תועלת וזה אפילו לא מיטיב אתכם, אתם פשוט בוחרים להשאיר את זה מאחור ולא עוברים עם זה דירה. צעד שלישי, תנסו לחשוב מה הייתם בכל זאת מעבירים, גם אם צריך לעשות בו שינוי קל, ועל מה הייתם לוקחים שם אחריות לשנות, בכדי שזה יתאים לכם להעביר לשנה הבאה. והצעד הרביעי, מה אתם רוצים לזמן לעצמכם טוב לקראת השנה החדשה. והעולם מלא בשפע טוב ומבורך. על מה אתם אומרים תודה? על מה אתם מזמנים שיקרה וייכנס לתוך החיים שלכם בשנה החדשה? כל שתבקשו לא יהי. מאחלת לכולם שנה טובה ומבורכת, בשפע טוב, גשמי ורוחני. שנה שנזכה שכל החטופים ישובו למשפחתם בריאים ושלמים. שנה שהשם ישמור את כל חיילינו מכל צרה ופורענות. אתם תחרישו והוא ילחם לכם. שנה שתביא איתה אחדות ואהבת חינם בעם ישראל כולו. לפרט ולכלל. כתיבה וחתימה טובה.